הנציגה הזאת לסרי כהן, מנהלת יחידה לקידום נשים ופיתוח כישורי עבודה ואגף להכשרה מקצועית במשרד התמ"ת כבר 7 שנים. היחידה מפעילה סדנאות בתוכניות הכנה לעבודה וליזמות בקרב אוכלוסיות מגוונות, בהם נשים וגברים חרדים. גם סרי חברה ניסיון רב בצה"ל ובמשרד הרווחה בהיבטים שונים של פיתוח מסוגלות בעצמה. שלום רב, אני רוצה בתחילה תושיטו יד ונרד ביחד ממגדל השם האקדמי קצת למקום ולעולם שבו אני חייב להתקרב למיקרופון, ולדעתי הרבה מאוד משותפים להתקרב למיקרופון. אני אחזור על זה, להושיט לי יד ולרדת ממגדל השן האקדמי, ואני באמת לא אומרת את זה בציניות או בזלזול, אבל לרדת לעולם שבו לפחות אני פועלת, משרד התמ"ת פועל, האגף להכשרה פועל, וחוץ מ-6,000 התלמידים במוסדות האקדמיים, הרבה מאוד אלפים אחרים שלומדים, שעובדים, שמחפשים את דרכם בעולם העבודה, והכנס הזה הוא גם על תעסוקה וגם על אקדמיה, אז נהיה קצת בתעסוקה. זה רק לצורך הפתיחה. דבר נוסף שמאוד מתקשר לנושא של היום, השימוש הרב והחוזר במונחים של השמה. אני לא אוהבת כל כך את המושג הזה, והוא באמת מתאים אולי לקבוצה מסוימת שמושמת במפעל גדול, אבל זה לא שוק העבודה. שוק העבודה זה לא מגדל ומטריקס בלבד, זה החנות הקטנה, וזה העסק הקטן והבינוני, וזה האישה או הגבר שמחפשים את דרכם, ובסופו של דבר, הרוב, רובנו, איש לנפשו. ואנחנו צריכים לדעת איך לחפש עבודה, איך למצוא את העבודה, ואיך להכיר את שוק התעסוקה. זה בדיוק מה שעושה היחידה שלי, היא נקראת היחידה לקידום נשים או לפיתוח כישורי עבודה, אבל היא מזמן לא עובדת רק עם נשים, כי ראו כי טוב וביקשו להרחיב אותה גם לעבודה עם גברים, על ציבור הגברים הרחב וציבור הגברים החרדיים. אולי רק במשהו אישי היסטורי, זה לא התחיל רק עם תבד, עם הפיגולות הרגילות של האגף להכשרה. בשנת 2002 פנו אליי מהמותה שנקראת תפארת דור, ושאלו אותי, גבעת שאול ישבו, אם אני אוכל לבוא לפגישה, ויש פעילות שנעשית עם נשים חרדיות חד-הוריות. אני מוכרחה לומר שהלכתי די לחיל ורעד, כי זה מושג שלא התחבר לי ולא כך ידעתי על מה מדובר. ועשינו שם סדנה של יציאה לעבודה. מתוך זה למדנו שיש חסר גדול באנשי מקצוע בתוך הציבור החרדי, ועשינו את הקורס הראשון של מנחות יועצות ומנחות קבוצות בתחום תעסוקה. יש לנו שתי בוגרות של הקורס, יש לנו שתי בוגרות. נכון, שתי בוגרות, ודווקא תוצאות טובות מאוד. זה היה ב-2002, ובקצה השני של הרצף, הייתי השבוע בישיבה במרכז לטיפול במשפחה ביד שרה, שעוסק בעיקר בטיפול בנשים חרדיות ממשפחות נפגעות אלימות, שנראה כבר די טבעי שאנחנו באים ומדברים שם על עבודה וזה שירותי רווחה, ובין הקצוות האלה בעצם עובדת היחידה, ואני לא אכנס לכל הפרטים, אני אנסה לשים כמה דגשים על העבודה שלנו מהאוכלוסייה החרדית ומה מאפיין את התהליכים, את התוצאות בעבודה גם עם נשים וגם עם גברים. יש אוניברסליות שמאפיינת נשים, ולא חשוב מאיפה הן, ולא חשוב מה הגיל שלהן מבחינת החסמים ביציאה לעבודה, וגם מבחינת השילוב, זה כבר לא בית במשפחה, זה עבודה ועוד 1,001 מטלות. אבל כשאנחנו עובדים בסדנאות, אני רק אזכיר במילה, הסדנאות שלנו מועברות על ידי מנחים מקצועיים בעלי מקצוע, במסגרת של או 30 שעות או 50 שעות, במהלך 5 או 10 מפגשים, והמיקוד שלהם הוא עבודה, ועבודה בלבד.
אנחנו מפעילים את הסדנאות בתוך קורסים של האגף להכשרה, עבור תלמידי הקורסים, והרבה מהפעילות בקהילה, ויש לי פה שותפים, אם זה בשכונות שיקום, אם זה עם תוות, אם זה עם לשכות הרווחה, עם אנשי מקצוע שעובדים עם קבוצות של נשים לקראת יציאה לעבודה, ואנחנו באים ונותנים את החלק של יציאת עבודה. בנושא של נשים חרדיות יש הרבה מאוד עבודה על חוסר אמון באטרקטיביות שלהן בשוק התעסוקה. זה גם בגלל דימוי עצמי שלהן, וגם לא מעט ניסיונות הפחתה מהציבור המעסיקים או הציבור החילוני ויכולות שלהן ובדימוי שלהן. יש עניין של תנאי העסקה, שרבות מהן מורגלות לתנאי העסקה ממש רחוקים מהראוי, ואנחנו בסדנאות נותנים להם כלים וידע מה תנאי העסקה הנכונים, מה אפשר לבקש ומה המסגרות המדהימות. נשים חרדיות לא מדברות על קריירה, נשים חרדיות מדברות על פרנסה. והשפה של הסדנאות באמת מתאימה את עצמה לאפשרויות הפרנסה, ולמרות שאני לא רואה את המהות שונה מקריירה, אבל המונחים והז'רגונים שונים. יש כמובן את העניין של סביבת העבודה שלא מעט דיברו על זה היום, ואולי נוסיף פה שלגבי נשים יש גם עניין של מרחק מהבית, לא רק שעות העבודה אלא גם מרחק מהבית וסביבת העבודה. נושא מאוד משמעותי בעבודה עם נשים חרדיות זה נושא של עבודה כעצמאית. אני כעובדת יזמת, או מהבית, או שאני ממשיכה ללמוד אחר כך את כל הנושא של ניהול עסק קטן, או כעוסק פטור, עוסק מורשה, עוסק עם קבלות, כל הווריאציות שלא כל כך מוכרות בתוך הציבור, אבל הן בהחלט יכולות להיות פתרון עבודה להרבה מאוד נשים. כי אם לפחות נדבר על קורסים שהאגף להכשרה עושה, וזה לא אקדמיה, אז נדבר על גרפיקה ונדבר על ספרות ועל תיאנות, ועל מדריכות שחייה ועל קורסי מחשבים, ולגברים זה קורסי חשמל וקורסי נגרות, יש בזה הרבה מאוד פוטנציאל לעבודה עצמאית, ולא מעט נשים, זה הכיוון שהן בוחרות בו, והן מקבלות את ההכוונה הראשונית לפחות בסדנאות שאנחנו נותנים. נושא נוסף מאוד חשוב בעבודה עם נשים, זה לנסות למנף את התחום שהן כבר למדו. הרבה מאוד נשים באות לסמינרים, או שכולם מדברים על זה, או שלמדו כל מיני דברים בדרך, ובהחלט אפשר למנף את זה, ולא לבטל את זה. אפשר לקחת את זה ולהביא את זה למקומות רבים, למשל כמו התחום של יזמות, והרבה נשים עושות את זה. עוברות סמינרים, שולחות אחר כך ועושות עסקים עצמאיים בתחום של לקויות למידה, והוראה מתקנת ודברים נוספים. יש עוד אוכלוסייה ששוב, זה ממש לא הומוגני, זה מורחב באוכלוסיות שונות בדיוק כמו בחברה הרחבה, שאנחנו קוראים להם באוכלוסייה הכללית נשים שמטופלות על ידי רווחה. אנחנו יכולים לראות בהחלט קבוצה מגבילה בתוך האוכלוסייה החרדית. זה מיישובים יותר רחוקים, מיישובים יותר חלשים מהפריפריה. שם נדרשת השקעה יותר גדולה, כן בתהליך של פיתוח מודעות לנושא של תעסוקה, הן בתהליך של גיוס הסביבה לתמיכה בנשים ומציאה לעבודה. זה הרבה יותר קשה, יש הרבה יותר התנגדויות. אנחנו לפחות נתקלנו בשני מקרים שלא יכולנו להיכנס לעבודה כי הממסד לא נתן את ברכתו. זה תהליכים שמשתנים, זה בהחלט קורה. ומה שעוד חשוב, שמקבוצה הזאת מאוד חשוב, המשך וליווי לאחר שאנחנו סיימנו. ופה אנחנו עושים את שיתוף הפעולה עם עובדים סוציאליים, כמו שאמרתי, עם עובדים קהילתיים, ובהחלט עם עובדים של ארגונים ועמותות של מתנדבים, או עם ארגונים כמו תוות וכדומה. עכשיו נכנסנו לפעילות גם במפתח, שהמהות שלהם זה כל הנושא של פיתוח כלים למציאת עבודה, אבל מצאנו עם מפתח ביחד ועם תוות שלנשים נחוצה תוספת של תהליך של סדנה שמלווה גם בעצמה וגם בכלים למציאת עבודה. אני רוצה לציין לפחות מאובזרבציה לא עמוקה שבמפתחות, במקומות שבהם יש עוד אישה מנהלת או יותר מעורבות של נשים, יש לנשים יותר מקום. אז זה נושא למחשבה, למרות שהשירותים פתוחים בפני כולם, אבל בצורה מודעת או לא מודעת, אנחנו כולנו חשופים לזה,
חשוב לתת על זה את הדעת. עולה כל הזמן העניין של עבודה תחילה ולימודים. אני חושבת שנשים, לא רק נשים חרדיות, המשאב של ידע והמשאב של מקצוע הוא מאוד מאוד קריטי, כי הרבה פעמים נקודת הכניסה לעולם העבודה באיזושהי נחידות. והלמידת מקצוע והתעודה המקצועית נותנים איזשהו תמריץ גם למעסיק וגם לאישה בכניסה לשוק העבודה. לא הייתי אומרת את זה על גברים, אנחנו נגיע לזה אולי אחר כך, אבל עם גברים, בהרבה מאוד מקרים מהניסיון שלנו, עבודה תחילה היא הרבה יותר רלוונטית. לצאת לשוק העבודה, ותוך כדי העבודה למצוא את הכיוון, ואז כן להיכנס לתוך הכשרה מקצועית. עוד דבר אחד שאני רוצה לומר שהוא מאוד חשוב ומשמעותי, אנחנו עושים בסדנה את כל הנושא של ג'וב קלאב, שזה חיפוש עבודה אקטיבי, שזה לא נשאר ברמה של התיאוריה, אלא יש התנסות אמיתית ביציאה למפגשים ומעסיקים, בסימולציות של רעיונות עבודה, והיחשפות על אמת למה שקורה שם בעולם החיצוני והמפחיד, ויש לאן לחזור למי שעושה את התמיכה ואת הטיפולים, ואת העבודה על כל מה שעומד לקרות אחר כך. עכשיו לגבי עבודה עם גברים, כמו שכולם יודעים, האגף להכשרה עושה הכשרות מקצועיות בתחומים רבים שמשתתפים בהם גם גברים, גם בקורסים, גם במכללות של מה"ט, גם חיילים חרדים שעושים אצלנו הכשרה מקצועית. הם הרבה יותר מנותקים מעולם העבודה, הרבה יותר חסרי הרגלים שנתרשים לעולם העבודה, ונדרשת השקעה יותר גדולה שמקרב אותם לעולם באמת הזר והלא מוכר הזה. מה שכן מעניין זה שאין מקום לסדנאות בעבודה עם גברים, וזו האדפטציה שאנחנו עושים כל הזמן תוך כדי תנועה, וזה היתרון, אני חושבת, של הסדנאות שאני עושה, שמאוד גמישות, מאוד מותאמות לקהל היעד, הן בשפה, אם צריך בערבית, זה בערבית, ואין בסדנאות בשפה המהותית. ראינו, ניסינו עם גברים, זה הרבה יותר תכליתי, הרבה יותר מנותם, שלוש דקות, בסדר, מנותם למטרה, ואנחנו באמת עושים את זה בפורמט של חצי הרצאה וסרטה מוסווית, שזה לא כל כך תהליכי, ומאוד משימתי ומאוד באמת כדי לקבל כלים ולצאת לעולם העבודה. ההכשרות גם, שמחפשים גברים חרדים ובמקביל לכך את כל הנושא של חיפוש עבודה, זה בהחלט הכשרות שאפשרו עבודה עם לימוד. אז אם אנחנו מדברים על עבודה ברמות הלא אקדמיות, אז למשל כל הנושא של חשמל ותיקוני חשמל ועבודות שאתה יכול לעשות במהלך שעות היום, בבחירה האישית שלך, אין כעובד עצמאי, אנחנו מנסים באמת בסדנאות לתת כלים איך אני מוצא לי את סביבת העבודה המתאימה ביותר עבורי. לגבי ההמשך, עוד הערה אחת. אני חושבת שהסדנאות שלנו חותכות ציבורים רבים באוכלוסייה, ואני עובדת בכל הארץ. אז לומר שאנחנו עובדים עם אוכלוסיית חרדיות ולסגרות רק במסגרת של אוכלוסייה חרדית, זה ממש לא נכון. אם אנחנו עובדים עם אשת חי, אם אנחנו עובדים עם שיפור שכונות, אם אנחנו עובדים עם הרווחה, יש ייצוג לאוכלוסייה החרדית בכל הקבוצות האלה. כך שזה חותך לרוחב קבוצות שונות ואנשי מקצוע שונים. מה שמאוד חשוב לדעתי בהמשך, ודיברנו על כך אבל טרם יצא לפועל, זה עבודה עם נשים שכבר עובדות. כי הקרב על הישרדות הוא הקרב הכי קשה, על הישרדות ועל התקדמות. ובוודאי במקצועות שבהם השכר הוא נמוך, העבודה היא לא קלה, אפשרויות הקידום הן לא מזהירות, וצריכה להיות כתובת לנשים שכשהיא מתחילה לעבוד ואז מתחילות הבעיות האמיתיות, לאן אני באה ומתייעצת ושואלת ומאיפה אני שואבת כוח ותמיכה ולהמשיך הלאה, ויש לנו ניסיון בעבודה עם אוכלוסיות אחרות. אני חושבת שמה שעוד חסר, וזה עקב אכילס שלנו, זה מעקב אחרי ההשתלבות בעבודה אחר הסדנאות. אני יכולה להגיד באופן כללי שלפחות מחצית נכנסים לתהליך של חיפוש עבודה, משהו אקטיבי. אפשר לומר שכ-40% אכן משתלבות בעבודה,
אבל זה לא מדעי, זה לא מבוסס, ומאוד חשוב היה שיהיה מעקב, כמו שאנחנו עושים מעקב בוגרים באגף להכשרה, ואנחנו יכולים לומר ש-70%, אוקיי, אחר כך תראה, אני מזמינה את השותפים, כן, להיכנס לתוך העניין, ושבאמת תהיה לנו תמונה קצת יותר מדויקת לגבי התוצאות מבחינת השתלבות בעבודה. אבל הסדנאות שלנו יש ערך מוסף אדיר, שהן א' מוכוונות עבודה, גם אצל גברים וגם אצל נשים, וזה עושה שינוי בין אדם לבין עצמו, בין אדם לבין משפחתו, בין אדם לבין סביבתו, ואלה המעגלים שמתרחקים, ואנשים אחר כך באים ואומרים, הנה גם אני רוצה, ראיתי, בוא נראה מה אני יכול לעשות. נגמר הזמן.